בכל יום בחייכם אתם נעים דרך מערכות כוח שאנשים אחרים יצרו. אתם מרגישים אותן? אתם מבינים מהו כוח? אתם מבינים למה הוא חשוב? כוח הוא משהו שהרבה פעמים אנחנו מרגישים לא בנוח לדבר עליו. זה נכון במיוחד בחיים האזרחיים, איך אנחנו חיים יחד כקהילה. בדמוקרטיה, הכוח אמור להיות שייך לעם, נקודה. המשך השיח על כוח ולמי באמת יש אותו נשמע קצת לא יפה, ואולי אפילו מרושע. אבל כוח הוא לא טוב או רע בטבעו מאשר אש או פיזיקה. הוא פשוט קיים. הוא שולט בכל הדרכים שבהן עובד ממשל. הוא קובע מי יקבל את הכוח לקבוע את חוקי המשחק. אז ללמוד איך כוח עובד הוא המפתח ליעילות, שיקחו אתכם ברצינות ושלא ינצלו אתכם. בשיעור הזה נגלה מאיפה הכוח מגיע, איך משתמשים בו, ומה אתם יכולים לעשות כדי להיות יותר חזקים בחיים הציבוריים. בואו נתחיל עם הגדרה בסיסית. כוח הוא היכולת לגרום לאחרים לעשות מה שאתם רוצים. כמובן, זה פועל בכל תחומי החיים. ממשפחה, למקום העבודה ולמערכות היחסים שלנו. המיקוד שלנו הוא בתחום האזרחי, שבו כוח משמעו לגרום לקהילה לבחור ולעשות את הפעולות שאתם רוצים. יש 6 מקורות עיקריים לכוח אזרחי. ראשית, יש כוח פיזי והיכולת לאלימות. שליטה על אמצעי הכוח, בין אם מדובר במשטרה או צבא, זה כוח במובן הכי בסיסי שלו. מקור עיקרי נוסף של כוח הוא עושר. כסף מאפשר לקנות תוצאות ולקנות כמעט כל סוג אחר של כוח. הסוג השלישי של כוח הוא פעולת המדינה, הממשל. זהו השימוש בחוקים ובבירוקרטיה כדי לגרום לאנשים לעשות או לא לעשות דברים מסוימים. בדמוקרטיה, לדוגמה, באופן תיאורטי, אנחנו העם נותנים לממשל את הכוח שלו באמצעות בחירות. בדיקטטורה, כוח המדינה נובע מהאיום בכוח, לא מההסכמה של העם. הסוג הרביעי של כוח הוא נורמות חברתיות, או מה שאחרים חושבים שהוא מקובל. לנורמות אין את המנגנון המרכזי שיש לממשל, הן פועלות בדרכים רבות יותר מאדם לאדם. הן בהחלט יכולות לגרום לאנשים לשנות את התנהגותם ואפילו לשנות את החוקים. חישבו על הצורה שבה נורמות של שוויון בנישואים מתפתחות כיום. הסוג החמישי של כוח הוא רעיונות. רעיון, זכויות אישיות למשל, או שוויון גזעי, יכול לייצר כמויות עצומות של כוח אם הוא דוחף מספיק אנשים לשנות את צורת החשיבה וההתנהגות שלהם. וכך המקור השישי לכוח הוא מספרים. הרבה בני אדם. מסה קולית של אנשים יוצרת כוח על ידי הבעה של עוצמה קולקטיבית של עניין ועל ידי השראת לגיטימיות. חישבו על האביב הערבי או העלייה של תנועת מסיבות התה. להמון יש השפעה. אלו 6 המקורות העיקריים לכוח, להגדרה של כוח. אז עכשיו, בואו נחשוב על איך כוח עובד. יש 3 חוקים של כוח שכדאי לבחון. חוק מספר 1, כוח הוא לעולם לא סטטי. הוא תמיד נצבר או דועך בתחום האזרחי. אז אם אתם לא שולטים, מישהו שולט עליכם. חוק מספר 2, כוח הוא כמו מים. הוא זורם דרכנו בחיי היום-יום. פוליטיקה היא הרתימה של הזרם הזה בכיוון שאתם מעדיפים. קביעת מדיניות היא המאמץ להקפיא ולשמר זרימה מסוימת של כוח. מדיניות היא הכוח שהוקפא. חוק מספר 3, כוח הוא כמו תרכובת. כוח מושך עוד כוח, וכך גם חוסר כוח. הדבר היחיד שמונע מחוק מספר 3 להוביל למצב שבו לאדם אחד בלבד יש את כל הכוח, הוא הדרך שבה אנחנו מיישמים את חוק מספר 1 ו-2. אילו חוקים עלינו לקבוע כדי שקבוצה קטנה של אנשים לא תצבור יותר מדי כוח, וכדי שהם לא יקבעו אותו באמצעות מדיניות? זאת השאלה של דמוקרטיה, ואתם יכולים לראות איך עובדים מהחוקים האלה בכל סיפור חדשותי. עובדים עם שכר נמוך מתאגדים כדי לקבל שכר גבוה יותר, חברות נפט דוחפות לקבל אישור לקו צינורות גדול, זוגות להט"בים רוצים זכות חוקית להתחתן, הורים עירוניים דורשים שוברים למימוש חינוכי. אתם אולי תומכים במהלכים האלה, אולי לא. אם אתם מקבלים מה שאתם רוצים, תלוי בכמה אתם מסוגלים לצבור כוח. מה שמביא אותנו למה שאתם יכולים לעשות כדי להפוך לחזקים יותר בחיים הציבוריים. בהקשר הזה, זה עוזר לחשוב במונחים של השכלה. האתגר שלכם הוא ללמוד איך לקרוא כוח ולכתוב כוח. לקרוא כוח משמעו להפנים כמה שיותר טקסטים של כוח. אני לא מתכוון רק לספרים. הכוונה היא לראות את החברה כסט של טקסטים. לא אוהבים איך שהדברים מתנהלים בקמפוס בעיר או במדינה שלכם?
גלו למי יש כוח ואיזה סוג של כוח, ואיך הוא מאורגן במערכות. הבינו למה זה מתנהל ככה, מי גרם לזה להיות ככה, ומי רוצה לשמור על זה ככה. חיקרו את האסטרטגיות שבהן השתמשו אחרים במצב הזה. התקפה ישירה או עקיפה. קואליציה או סמכות כריזמטית. קראו כדי שתוכלו לכתוב. כדי לכתוב כוח, צריך ראשית להאמין שיש לכם את הזכות לכתוב. להיות סופרים של שינוי. יש לכם את הזכות הזאת. כמו בכל סוג של כתיבה, אתם לומדים לבטא את עצמכם, לדבר בקול שנשמע אותנטי, לארגן את הרעיונות שלכם, ואז לארגן אנשים אחרים. תרגלו בניית קונצנזוס, תרגלו קונפליקט. כמו בכל כתיבה, תמיד צריך לתרגל. יש לכם הזדמנות לתרגל בכל יום. אם זה בשכונה שלכם או מחוצה לה, הציבו יעדים ואז יעדים גדולים יותר. התבוננו בתבניות, תראו מה עובד. התאימו את עצמכם ואז תנסו שוב. זו אזרחות. בשיעור הקצר הזה גילינו מאיפה מגיע הכוח האזרחי, איך הוא עובד ומה אתם יכולים לעשות כדי לממש אותו. נשארה שאלה אחת גדולה, והיא הלמה של הכוח. אתם רוצים כוח כדי להועיל לכולם או רק לעצמכם? האם היעדים שלכם פרו-חברתיים או אנטי-חברתיים? השאלה הזו לא נוגעת לאסטרטגיה, היא נוגעת לאופי. וזה נושא נוסף לשיעורים. אבל זכרו, כוח פלוס אופי שווה אזרח טוב, ויש לכם את הכוח להיות אחד כזה. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.